שלי הכינה לנו משימה שדניאל הוביל אותה. היינו צריכים ללמוד ריקוד. הבנות צריכות להתחפש לבנים, והבנים צריכים להתחפש לבנות. אפשר שנייה שנתפזר קצת, אנחנו ככה ו... נעמה קצת התקשתה עם הריקודים. אני ראיתי שנעמה מתחילה לבכות. שלום חברי All for You, אני נורא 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 נרגש, כי היום זה היום האחרון של הפרויקט, המשימה האחרונה בהחלט של וילת All for You. בעצם היום אנחנו נבחר את המנצח הגדול של וילת All for You. יש לחץ, כי גם יש בקרוב את ההכרזה של הזוכה. גם זה בסה עכשיו לעזוב את כל החבר'ה, כי אנחנו באמת התחברנו. את המשימה האחרונה בהחלט יובילו... ניתאי דהרי! והנסיכה שלנו, שירה קאי! ליאון, שלי ושי הביאו לנו את המשימה האחרונה. בעצם זה גם היום האחרון וזה גם המשימה שאני וניתאי הובלנו, אז זה היה לי חשוב ממש להראות את עצמי ולהוכיח את היכולות שלי. את המשימה האחרונה בהחלט יציגו שתי הבנות המקסימות הללו מקוריאה הרחוקה. בבקשה, שימו לב למסך הסרו. שלום לכולם בישראל, we are two sisters. הקרינו לנו על המסך סרו החדש שתי קוריאניות שהסברו לנו למשימה. לא הכרתי את הקוריאניות האלה מהטיקטוק, יכול להיות שהן כוכבות בטיקטוק קוריאה, אבל אצלנו פחות. We are delighted to present you with the last mission on All for You. You are all great TikTokers in Israel, so we are positive you will be succeed in your mission and even get to some Koreans for your page. Your goal is to create a lively, magnificent, glamorous fashion show presenting three outfits in the color scheme of the new phone, mint green, gray and bronze, that you also have to make. Don't forget to style them with hats, body prints, hair dyes, glitters, and whatever you think that will make the show as best as it can be. You will be divided into three groups, three designers, three sewers, and three models. That's all! We are counting on you! Hugs and kisses! Wow, wow! הקוריאניות נתנו לנו משימה כזאת. אנחנו צריכים לעשות סרטון לטיקטוק שאנחנו מפיקים כאילו תצוגת אופנה בצבעים של הטלפון החדש. וכמובן, אני מזכיר לכם, גם המשימה הזאת יש לכם 90 דקות בלבד. כמובן, ככל שתסיימו מהר יותר, יהיה לכם מלא זמן לפלי האחרון בהחלט שלכם. אז חברים, שיהיה לכם המון המון בהצלחה. המון בהצלחה. צאו לדרך! I do, I know it's all for you. You know it's all for you. We know it's all for you. Everything I do, I know it's all for you. You know it's all for you. We know it's all for you. חילקנו את כולם לשלוש קבוצות, סטייליסטים, תופרים ודוגמנים. אז אני ודניאל ונעמה, דוגמנים. מאוד. את סטייליסטית? לא, הלב. אז סבבה, אז זה מקשר. לא, אני לא רוצה להיות תופר. כן. למה? סטייליסט. תעשו מהרבה מי שיוצאו תופר. כל דוגמן היה לו קבוצה משלו. נועם היה התופר, אני הייתי המעצבת ודניאל היה הדוגמן. זה אותו צבע. לקחתי כאילו בגד שהוא בצבע ברונזה, זה היה כמו גלימה כזה. לעשות הקווינה אמר. על זה הוספתי כזה רשת שחורה שראיתי, וזה ממש היה נראה כמו הסמסון. הכנתי הכל בסקיצה, בנוט, לשירה, שהיא הייתה בעצם התופרת. את לוקחת מקל מטאטר שעשו אותו בבד הזה. היה לי בראש ויז'ן, לעשות אותה נורא עוצמתית, שמסביבה יש שתי בנים. היא היחידה שיהיה לה מקל ובנוט. יואי, תראה כמו איזה נסיכה. בדיוק, נסיכת הקרח כזה, רק בצבע מנטה. ניתאי היה הדוגמן שלי, ואני הלבשתי אותו, ונסי הייתה התופרת. סיימתם כולכם? כן. אז אני הולכת לקרוא התופרים. יאללה! נועם היה כזה עם סרט מדידה, הוא ממש נכנס לתפקיד. אני וניתאי עבדנו בשיתוף פעולה במשימה הזאת, וגם שאר המתמודדים, כולם עבדו ממש ממש יפה בקבוצות. היה נורא נורא כיף, כי אני מאוד מאוד מתחברת לאופנה וסטיילינג, וזה משהו שמאוד מדבר אליי. לא, אני חושבת שזה הייתה הדייק הזה של המדידות. אז מה את רוצה שאני אמן? תשיבו, תמיד חייב להיות מדידות. איך תופרים יודעים להרגיש את הדוגמנים? לא רוצה למדוד, לא רוצה שיראו את המדידות שלי. לא אהבתי את הרעיון הזה. מספרים זה משהו שממש מקבע. איזה מעצבן. אז גם אני
לא אמדד, אני גם אעשה משהו טוב. סבבה, תודה, אתה גם יכול לא להימדד. הוא יימדד לבד. לא, לא, לא. לא נמדד. לא, שוב, אני יכול לדבר, אני יכול לדבר. הוא נמדד, את עושה משהו אחר, ואני עושה משהו אחר. 3, 2, 1. יאללה. תראי קלף ואל תראי לי מה הקלף. יאללה, עכשיו זריז, תחתמי עליו שאני יודע שזה הקלף שלך. תמיד הם מבהילים אותי, הרי כן, הם עושים את זה על בסיס קבוע, כי אני גם ניבלת מכל דבר. היום בבוקר בכיתי כי ההוא קפץ עליי עם מסכה. עלינו לתצוגת אופנה, שם חיכנו מסלול מטורף. זה היה נראה כמו באמת תצוגה אמיתית באיזה שבוע אופנה בפריז. הבאים לתצוגת האופנה המיוחדת של וילת All For You. בקרוב יצעדו פה מיטב הדוגמנים והדוגמניות בצבעים הכי חמים של העונה. מוזיקה ומתחילים! יואו, אני שרופה לו, באמת. הוא עבריק, נתן את הרעיון הגאוני הזה שנביא מקל מטאטא, נעטוף אותו בירוק, ואז הוא יהיה כאילו הסמסונג פן. איזה עוצמתיות מטורפת. הסרטון יצא ממש ממש יפה והתצוגה הייתה מהממת. כן, האמת שיצא ממש יפה. תאמר תצוגת אופנה, אני מחכה כבר לראות את התגובות של המנטורים, ופתאום אני שומע צעקות. ואני פתאום קולטת אמא שלי רצה עם מזוודה. משום מקום מופיעה לה ורד אלקיים מהטיק טוק. מעריצה שלה בטיקטוק. אני ממש אוהבת אותה. אוי, איך אתה מצחיקות. היא כל היום בפורו שלי. כולו קמתי להגיד שלום מרוב שהייתי בשוק. התגעגעתי לאור, אמרתי, אני באה להפתיע אותו, עושה קצת טיקטוקים, נשקת אותו קצת, ואז ישנה טוב בלילה. ברור שיש כמה ויש בכלל ספק. היה מפתיע, הפתעתם אותי לגמרי. טוב חברים, אז לקראת הגמר הגדול, אני, שי ולאון הולכים להתייעץ, לעבור על כל הסרטונים מהמשימות שעשיתם, ונראה מי יהיה או תהיה הזוכה או הזוכה של וילת הטיקטוקרים הראשונה בישראל, אז בינתיים לכו לנוח, אוהבים אתכם! מנטורים שלי אהובים! מה קורה? טוב, חברים, הגענו לשלב ההכרעה. כולם נראים לי מהממים, כולם נראים לי מוכשרים. כולם מהממים וכולם מוכשרים, כי זה כל כך קשה לבחור. אז יש לנו את ליה, מתמודדת מאוד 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 מוכשרת ויצירתית ודומיננטית בבית. כל משימה היא משקיעה. אני רואה איכשהו תמיד היא בולטת לי בעין. היא דומיננטית, אבל עם זאת היא גם היא מאוד קבוצתית, היא יודעת לעבוד בקבוצה, היא לא דורכת על אף אחד, היא לא... לא, היא לא דורכת על אף אחד, היא משתפת פעולה, היא הכי... אני בעד ליה. אבל לעומת ליה יש גם את נעמה, שהיא גם דומיננטית מאוד. יש לנו הרבה מה להגיד על נעמה. נעמה, היא... דעתנית. דעתנית, מאוד מאוד מאוד. היא דעתה להביע את הדעה שלה, לעמוד על שלה. רציתי שהיא תבוא לחוויה והיא תיקח את זה בשתי ידיים ותגיד, אני עושה הכל. ולפעמים רואים את זה ולפעמים לא. בדיוק. בוא נגיד כזה דבר, אם נעמה לא הייתה בבית, הביתה נראה אחרת. ברור. בוא נדבר טיפה על הבנים, דניאל בראון, כוכב טיקטוק מטורף. הוא נראה כזה ביישן.
ופתאום הוא נפתח. נגיד היום במשימה של התצוגת אופנה, לא ציפיתי שהוא יהלך על המסלול בשיא הביטחון. נורא נורא מפתיע מצד אחד שהוא בטיקטוק כזה שטוטניק וזה, ופתאום הוא... רציני? הוא דווקא עשה משהו אחר טיפה. אני, האמת היא שאני יודע שאולי לא תסכימו איתי, אבל ההפתעה מבחינתי העונה זה אורון קיים. הוא די שקט, אבל כאילו הוא הכוח בהרבה משימות. אור יש לו את הצד הזה שהוא מגבש את כולם, אוסף את כולם. יאללה, בואו נתקתק את זה, בואו נעשה שיהיה לנו זמן לפליי. הרבה פעמים שהיה בלגנים, הוא תופס את כל הקולות והופך אותם לאיזה משהו שכולם מסכימים עליו. לגמרי. חברים, ניתאי דהרי, המסדיך שלנו. הוא יודע לעבוד בקבוצה, הוא לא רב, הוא יצירתי. הוא על הקו, אם הוא רוצה, הוא איתנו, אם הוא לא רוצה, הוא לא. יש לו גם את הפריחות של השטוטניק. פתאום שהוא אוסף את עצמו? הוא נותן את הטון יותר מכולם. שירה קיים, אתם זוכרים, הייתה התחלה לא פשוטה. היא הייתה ככה בוכייה והתגעגעה מאוד להורים, והיה לה מאוד מאוד קשה המעבר הזה, אבל מהר מאוד היא... התגברה על זה בשניות. היא תפסה את עצמה. בשנייה, היא התעשתה על עצמה, והיא הבינה איפה היא. היא טובה בריקוד והיא טובה בשירה. בקבוצה היא עובדת מאוד מאוד יפה, כאילו היא לא רבה ולא מתווכחת. וגם אם מפריע לה, אז היא באה ויודעת להגיד את זה בצורה יפה. נועם קלנג, הוא מתוק אמיתי, בא לי, הוא בן אדם שבא לי לצוות לו את הלחיים, כן בלט. הוא כן כישרוני ברמות, הוא שד, הוא יודע לצלם, הוא יודע לערוך, הוא אהוב מאוד. ואני גם אגיד שהתוכן שלו בטיקטוק שלו האישי הוא מדהים. על בן ציון, חברים, אני... אני מתה עליה. אני חולה עליה. אני מאוד שמחתי שהיא כן השמיעה קול. אני הייתי בטוח שתהיה הכי ביישנית והכי זה. נכון. השמיעה קול. אני חושבת שנסיה באה כל כך מפוחדת כזאת, ולא לא הכירה... כן, הייתה נורא ביישנית. אף אחד, ממשימה למשימה, פתאום רואים אותה משתתפת, רואים אותה מדברת, רואים אותה מביעה את הדעה שלה. נסיה הם מהפייבוריטים שלי. אין לה שום מוקבים. זה ילדה מהבית, היא באה לפה. היא פיתחה חברויות, היא מהר מאוד השתלבה. כאילו, מאוד התאקלמה מהר. לגמרי. ערב טוב, חברים. ברוכים הבאים לגמר של וילת All For You. אנחנו רוצים בקרוב להכריז על הזוכה הגדול של וילת הטיקטוקרים הראשונה בישראל. לפני שאנחנו מכריזים, אני רוצה להגיד תודה לכל אחד ואחת מכם, לניתאי, לדניאל, לנעמה, לאור, לשירה, לנסיה, לאן, לליה ולנועם. אתם באמת נכנסתם לנו ללב, ובאמת כולכם מיוחדים ומדהימים, ועבדתם בצורה מופתית כצוות, וזה היה ניכר, ואנחנו מתים עליכם. מזכיר לכם שהפרס הגדול הוא שלט חוצות על מסך ענק בעזריאלי ובקניונים ברחבי הארץ. אני הסתכלתי על כולם, וכולם כזה רעדו. אני הייתי בלחץ, כולם היו בלחץ. וכולם מחכים רק לשמוע מי הזוכה. חברים, הזוכה הגדול של וילת הטיקטוקרים הראשונה בישראל! ואז הוא אומר לנו... נראה לכם שנגיד לכם היום, חברים! מה? אחי... מייבש בעולם. היום אנחנו לא נגלה לכם מי הזוכה, יש פרק שבו נתכנס ונודיע לכם חגיגית מי הזוכה הגדול. גם אמרתם שיש הדחה ולא היה הדחה. עכשיו אתם אומרים לנו שיש את הזוכה ורק נגלה את זה עוד הרבה זמן, כאילו, מה? אין זוכה. פרצוף שלי באותה שנייה, תורא את זה? מה אין זוכה? יש זוכה, פשוט לא עכשיו. אין זוכה. יואו, הוא לא מבין כלום. בינתיים נשארו לכם 20 דקות לזמן פליי ומחכה לכם שולחן קינוחים מדהים עם מלא מלא הפתעות. תהנו ובהצלחה! חיכנו שולחן ענק עם מלא מלא מתוקים. היה שם קאפקייקס עם התמונות שלנו. זה פשוט אימאלה, זה היה כל כך טעים. אני חושב שאני בין הפייבוריטים של המנטורים, בגלל שכמה משימות הם פרגנו וראו שאני בולט. הפרס הזה של להיות בשלט חוצות בעזריאלי, זה מקפצה מטורפת. ברור שאם אני אנצח, אני אהיה בעננים, אבל אני גם לא הופכת את זה לדבר הכי חשוב לי. באתי באמת נטו לחוויה, אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב. הרבה יותר מניצחון או מדברים כאלה. בשתי המשימות הראשונות הייתי ממש בדאון והייתי בהלם מהסיטואציה, אבל אחר כך באמת הרגשתי שהשתפרתי. יכול להיות שיהיה איזה הפתעה ויגידו, לא אמרנו לך, אבל אנחנו חושבים שאתה היית מאוד טובה. אבל לא נראה לי. אנחנו לא יודעים מי יזכה, כולנו בלחץ. אני חושב שכולם הולכים לנצח. אני לא חושב שיהיה מנצח אחד, אני לא יודע למה. זה הרגשה שלי עכשיו. היה לי ממש כיף, חבל שאני כן אזכור. צריך לתת לך צ'אנס בחוויה הזאת, גם להכיר אנשים מדהימים. חבל שזה נגמר.